יואו, יואו. הייתי צריך לסדר את הגלגל האחורי, הוא נגע בשלדה וזה מעט את האופניים. אני אמור עכשיו להיפגש עם שביט. הנה התעלומה של יוטיוב, הבחור שלו אל הסרטון כבר 3 שבועות. מדובר פה על לומבורגיני עם 8,000 כוח סוס, מנוע 800 מיליון, נפח מנוע, אתם לא מבינים אחי, 8,000 צילינדרים, זה משהו פסיכי. אוקיי, אז אני ניסיתי לעשות דאבל פג, פייקי, קרנק פליפ כזה. לא הצלחתי את זה כי זה קצת קשה בפייקי והיציאה מהגריינד וכל זה. אחר כך שביט ניסה את זה, הוא הצליח את זה. הוא רוצה לעשות את זה עוד פעם, אולי להצליח את זה יותר נקי. אם לא, נמשיך אולי לספוט הבא או לתרגיל הבא. Oh my god! What the fuck, dude? וואו. יס. יו. עשית 90, אז ברור. יואו, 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 היה קרוב רצח. יו! יו, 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 יו! Oh my god, dude! Wow!
וואט דה פאק. יואו, חברים, אני שמח שהצלחתי את זה סוף סוף. לשוויץ פשוט הוא פחד, אבל הוא כן עשה את זה בניסיון ראשון. אני לקח לי כמה ניסיונות. אני מודה שבאתי קצת יותר לאט ממנו, ואולי זה מה שעזר לו בסוף ביציאה או ב-180 שהוא קפץ מעל זה. אין לי סוללה במצלמה, אז אני כנראה אמשיך לצלם מחר. יום חדש. שוויץ לא יכול לבוא היום כי הוא פשוט לא יכול, אבל אני כן שמח ש... הוא הצליח לקחת חלק בפרק הזה, ועכשיו אני אסע לבית ספר שלי ואני אנסה לתפוס שם אחלה סשן. הצלחתי את זה סוף סוף, אני לא מאמין. זה היה כל כך כיף, אני רוצה לעשות את זה עוד פעם כי ראיתי שבאתי ממש לאט, אז אני אנסה לנקות את זה אם אני אצליח. אני אפרוש כי זה ממש קשה. אחרי כל כך הרבה ניסיונות של הפעם הראשונה ושנייה שהצלחתי, החלטתי לחסוך לכם את כל הניסיונות בעצם לפעם השלישית, כי בשני הפעמים שהצלחתי בעצם לא כל כך הייתי מרוצה מאיך שזה יצא. בשניהם באתי לאט וזה בסך הכל לא נראה הכי טוב, ועכשיו אתם תראו את הפעם השלישית, זה באמת יצא ממש טוב ואני ממש מרוצה מזה. Oh my god. עשיתי את התרגיל הזה עד עכשיו 3 פעמים. זה הפעם השלישית שנחדתי אותו, וזה היה הכי נקי ובאתי הכי מהר. זה היה מדהים, אני מת לראות את זה. אני מנסה את זה לפחות נראה לי איזה שעה, שעה וחצי עכשיו. לקחתי בערך 3 הפסקות או 2. בכל אחת מהם הייתי פשוט חייב לחזור עם יותר מוטיבציה, בגלל זה הייתי צריך לנוח רגע. אני עכשיו הולך לראות את זה ולהגיד מבחינתי איך זה היה. אני הרגשתי שזה יצא די טוב.
בכל פעם שקורה מקרה כזה, אני תמיד חושב שאפשר ללמוד מזה כמה דברים. הראשון זה כמובן לא לוותר. השני זה שזה מרגיש כל כך טוב לנחות את זה, וכאילו ממש כמו שצריך ולדעת שיש לך את זה טוב. והשלישי זה שפשוט, כאילו, כל הקטע זה שגם אם לא השגתי הרבה קליפים וזה בסדר, אני בסדר עם זה לגמרי. אם אני משיג קליפ אחד מטורף שבשבילי אני יודע שהוא משמעותי ואני יודע שעבדתי קשה בשבילו, זה מצוין. אז תזכרו, לא לוותר, לעבוד קשה, להשיג את הקליפ שאתם רוצים, לצלם אותו ולצאת מאושרים. אין כמו לסיים סשן, כמו איזה דרופ גדול וטוב, שאגב אני עכשיו מרגיש אותו קצת בקרסול. אני גמור, חזרה הביתה. בוא נראה אם זה באמת היה סשן טוב. טוב, אם כנראה יש לי חור בשרוול של הפג ורואים את הברזל, אז כנראה שכן. הכוכחה הקטנה שזה באמת לקח לי הרבה ניסיונות בשביל לעשות ולהשיג את הקליפ הזה שרציתי. לא יודע מה איתכם, אבל אם הייתי רואה מישהו שמנסה כל כך הרבה זמן קליפ מסוים, בסוף מצליח אותו, זה היה גם נותן לי סוג של מוטיבציה, וגם בתכלס, מה, לא הייתם רוצים להירשם לערוץ כזה? קדימה, תלחסו על הכפתור.